אוכלים ממתקים שהם לא בארץ. מה היא עושה כאן? אופי, נו. זה חלק מהסרטון. אז נראה לכם את הממתקים. אי אפשר. מה הממתקים? מה לא חייב? אז זה מוגזם. אנחנו נתחיל אז נתחיל עם זה, בוא נתחיל עם זה. אז ניתאי. תראה את הממתק. בסדר. אז זה מסטיק כזה, שהוא ממש חמוץ. כל אחד חצי. את המדבקות. וואי, זה מדבקות יפות. בסדר, אבל זה סתם. אתם מחקתם כבר מאיתנו? זה המדבקות. נו יאללה. יש משהו בצד שלי. לא, למטה יותר. למטה. זה המדבקות. אוקיי. ובצד שני יש קומיקס. אוקיי, או כך. לא, לא, עושים 3/4 תביא. עושים 3/4 כך. אוי. זה... אני אביא תביא לי. אני תביא לא, לך. לא, לא, תביא לשקט. נו יאללה. אוקיי, אז... 3, 4 ו... זה לא חמוד. זה מגעיל. ממש מגעיל. זה מגעיל? אוי. איך? איזה דם של החטא. אולי תביאו. יש איזה דם של... קמח, של קמח. יש איזה דם של אבקת אבי, לאן הלכת? איך. אוקיי. איך. ביי. כן. אז זה דם של החטא. ניתן עכשיו את זה. יאללה. אני מעדיף לאכול מגעיל. משהו אז זה הפוך. לא, יש כפול. אז זה הממתק השני. יש לי טעם של קמח בפה. כן. אל תדאג. יש לי טעם של קמח. למישהו יש פה קצת תגיד. איזה כוח, אני סתם פתוח. מסטיק ענק. אוקיי. יא. אז זה טיק טק כזה. טיק טק? כן. אני. אז זה מסטיק. כרית כזאת. כרית, מסטיק. כרית מסטיק, משהו כזה. כרית אחד. לא, אחד. ולי. 3. רגע, 3, 4 ו... קם כמעט. קם בהמון. חריף. פאק זה חריף. יאללה. אני ממשיך. דרך החריף. יאללה, גם אני ממשיך. חריף. אפילו לא דומה לחריף. אהבתם או לא? לא. ככה. אני בעודה, קומסיקום. זה לא אתם בעודה. בדיוק, קומסיקום. אוקיי. זה בליה? אז תבחרו איזה מה... תבחרו... אני, את זה. אוקיי. זה נראה כמו שוקולד. תוך את זה בעריכה. שוקולד. אז זה הממתק. חריף לי בפה. זה שוקולד. זה כאילו... אפילו לא אכלת את זה. זה שוקולד. אתה לא אכלת את זה. תרגיש את הראש שלי. כתוב בקטע מוזר. זה פשוט שוקולד. זה שוקולד. שוקולד. אני כבר מריח את זה שזה לא טוב. לא, זה טוב. אוקיי, אז זה 3, 4 ו... זה פשוט שוקולד רגיל. כן, זה שוקולד רגיל. מה זה היה פרוטופל? פשוט בכלל. שוקולד לבן. אוקיי. מה קשור לבן? זה שוקולד. פרה. אוקיי. שוקולד. עכשיו אני בוחר. לא, את זה אסוס. את זה. אז יש שוקולד. לא. עכשיו יש שוקולד נמו. יאללה, יש 2. כן, זה נראה כמו ב-GT. זה אותו דבר. רגע, טוב, לא אותו דבר. זה כן. עמי זה לא. די. עמי זה לא. טוב, אחרי זה... די. לא אותו דבר. אחרי זה הביא פותח. טעמים אחרים. זה לא.
זה הבוטה. זה רק טעמים אחרים. נו, מה אמרתי? אז ניתן משתיהם, זה כאילו נראה לי בעיקרון אבקה. לא, זה לא בשביל אבקה. אוי. או, אימא לי, אומייגאד. אז זה, אוקיי, זה מסטיק. זה סלט. בטעמים. אין לך לחשוב טוב. לא, זה בטעם דו. יש מלא. וזה בטעם לא, דו. פוקי. אבי, זה אותו דבר. לא, זה לא זה לא. קודם זה כן. קודם זה. אז רגע, קודם שתיהם. כך. או יש איזה ריח לא טוב. מה? אבל פה. ימי, תוריד קצת. זה עושה כן, ריח. פוק. יש תסתכל כמה נתנו לי. זה ריח לא טוב. מה זה רע. זה ריח של דובדבן. אוקיי, ריח שלוש, של ארבע, דובדבן. מינים. יש לזה, זה נראה כמו, זה טעים מאוד. זה נראה כמו כזה, בשר. אוכל של זרדים. אוכל של זרדים. אוקיי, אז נעבור ל... לא, אני רוצה את זה. אנחנו רוצים... אז נעבור לירוק? לירוק. יש להם כזה וואו. ביטוח אם וואו. אני מתעלף. כל אחד קצת עכשיו. אין ביטוח כזה. אין ביטוח. וואי. למה אתה אוכל? אבי! בסדר, נו יאללה. תביא לי, גם אני רוצה. למה אתה אוכל את זה כאילו? אוקיי, אז שלום. למה אתה עם זה כאילו? וואי, זה זה ממש פה. טעים. לא, אבל זה לא יכול למשוך על זה. כמה של מלפפון. איזה טעם של עופפון? טעם של תפוח טעים. תפוח טעים. מלפפון. זה אמור להיגמר? לא, לא נראה לי. אפשר להוריד את זה מהפה. כן, תראה. כמו שחוטים מהם? טעים. הסגול לא היה טעים. אני אוהבת את זה מהפה. נכון, זה כל עכשיו, וואלה, בולים את זה? טאקו על. לא, זה מסטיק. זה מסטיק. לא בונים את זה. אז אור תבחר איזה ממתק שאתה רוצה. אוקיי, לא, זה האחרון, זה האחרון. תבחר. בול בסודה. יאללה, תעשו. לא. אוקיי, אז אני אוהב גרביים. הוא בחר את זה. כל אני אביא לכל אחד. זה עוד גרב בגרביים. אני גרב גרביים ויש בזה הרבה אוקיי. זה זה לא אני דש. זה לא אוקיי, אם אתם אז רואים זה את זה המתק. על גפר. יש לזה שתי טעמים, לא יודע איזה. גרב או גרביים. אז זה אי, סוד. אי, זה, קח מהירוק, לא. מהצהוב. מה? אבל זו לא. לא, סובר, כל אחד לבד. לא, נו די, ימי. לא קוראים לו עמי, קוראים לו לוציפר. מה? לא ציפר. לוציפר. לוציפר. כזה אותי... לוציפר. פאק. אני רוצה. זה... לי עוד. לא, אין לי. מה? עמי, כמה יש לך מהסוד? זה נראה כמו דשי מרק. אני רוצה. וואי, זה הדשי אוקיי, מרק. אור. מה זה, הבאת לי אחד מהנגברים. אני רוצה נגברים. זה הצהוב בטעם לימון. יאללה, נו. רגע, הכתום בטעם לימון והצהוב בטעם אננס. אז 3, 4 ו... טעים. הידיים שלי דביקות. תביא לו כזה אני לנגד. מצלם. מה זה זה? דבר אחד. עבר. אתה צריך מגבון? כן, הן דביקות, ממש. אוקיי. אתה רוצה... יאללה. אז אתה יכול להביא עכשיו, מגבון מה... זה נראה לי... פוק, אתה רוצה לבחור? מה, כן. לא, אבל אני לא תבחר. בחרתי, אבל אני בסדר. לא... לא. לא, אני אחרי פוקי. ריח. איזה נו מיסטר. די. אוקיי, אז תבחר. זה... תראה את זה. וואי, יש לי טעם של תפוח בפה.
איזה קטע. איזה קטע. אני אכלתי רק כמה שטעים בפה. וואי, שכחתי מזה. מה זה? וואי, זה לא טעים. הוא מלפפון. לא, אנחנו... מיס. תביא. טוב, אז אומייגאד. זה כאילו שפריצר. אני אשים לכל אחד בפה. אתה האחרון. נו יאללה. נו זול. תן כמה. נו יאללה. אליי לפה. נו. זה חמוץ. עדה. זה מלח. זה מלח. אוקיי. מה זה חמוץ? עכשיו את זה. זה לא טעים. אבל תוריד לי למה תמיד שזה חמוץ לי? אני אומר סכן מזח. שים את זה פה. אז זה הממתק הבא. שים את זה על השפריצר. תגיד מה זה. זה הממתק זה מלפפון חמוץ עם מנטה ושמיר. יואו. תביא. סון, ראו את זה, ראו. ראו את זה. או, שב. אבל תאכלו באותו זמן שאני אומר 1, 2. יש! אני מכיר את זה! אתה לא מכיר את זה. זה מלפפון חמוץ עם מנטה ורומזמרין. שמיר. אז 3, 4 ו... זה בסדר בהתחלה. איך! למה? אל תוציא את זה! אני לא אעלה את זה ואז אכלתי את זה, למה? יום מלפפון חמוץ טעים. לא אמרתי את המלפפון חמוץ. וואי, זה טעים. איך! יואו, זה טעים, זה טעים. סול, תשים את זה פה. יואו, וואי, זה טעים. זה טעים לך? כואב לי הראש. וואי. למה? רציתם את הצפרדע. זה מסטיקים. יאללה, אין לי כוח לזה. מגעיל וטעים. בכל מיני טעמים. איכסה. אוקיי. למה אתה אז כל אחד אחד. כל אחד טעם אחר. כן. כן. כל אחד אחד. אם נגיע ל10,000 לייקים, אוקיי, עושים נו. הנה. אוקיי. רגע. וואי, יואו. מה? 4 ו... אומייגאד, זה יפה. אורטו. תאכל כבר. זה כמובן הטפוס טעים. גם אני לא. למה שלא הגעתי? אמרתי כזה, טעים, כאילו, לא עושים פרסומות לבד. בעיקרון זה טעים, טעים, אז תשימו את זה כאן. אז איך יבחר ממתקים חוץ מזה ומזה? תבחר. לבחור. כן. הצפרדע. יאללה. הולכים לצפרדע. ככה. איפה השיניים הפצצות האלה? זה מי שלא יודע, זה מהארי פוטר. הארי פוטר, איך אני יכולה לעבוד כל כך ספרים ולא ראיתי סרטים. אור, תפסיק. אבא, תחתוך את אור בעריכה, תחתוך אותו כזה. אוקיי, אני. הארי פוטר. אז תביא את הקלפים, דקו. זה כאילו לאף אחד. צפרדע משוקולד עם לא הספקנו לראות. פצפוצים. זה צפרדע משוקולד עם פצפוצים כזה. בוא נטעם. יאללה, הראש שלי. רגע, חכו שנייה. אבל זה לא מספיק לכולם. לצפרדע יש תחת. זה זה מספיק. אמור לזוז, לא זה לא מספיק לכולם. איזה כיף זה לקרוא את זה. וואי, זה טעים. אור, תן לי סולות חצי. לא רואה, אסור, זה לא... אבל טוב, הבנים לא ישנו. מה? אין בזה ביס. אז זה לא סתם. עושה. אור, תסתכל כמה יש לך. נותן פשוט דיס. אז, יש 4 ו... רגע, אני טעמתי כבר. טעים. כן. כמובן. שוקולד. אני גם הכי מהפה. אוכל. כן? טעים, טעים. אוקיי, אז זה היה טוב. אני בוחר עכשיו. חם. נהפכה. מה זה? אני בוחר את זה. מה זה? אני בוחר שזה
פה 3. אחד. אבל זה אותו דבר. זה כמו המסטיקים שם, אבי. די. אוקיי, אז זה אותו מסטיקים, רק לא באותו טעם. אוי. לא עוד אחד כזה, לא עוד אחד. זה לוציפר. זה רק תמונה, אבי. אוי, לא. אוי. זה קודם כל לא נראה טוב. זה חלבי. חבורת הזבל. מריח את זה. לא, שנייה. גם מאחורה יש קומיקס אוקיי, שנייה. ותמונות. לי יש. זה שרוף ונראה כמו פטריה. אז 3. תראו. ככה זה נראה, ככה הדבר הזה ממש נראה. מפחיד אותי. יאללה, הבינו. 3. טוב שלא כתוב. אני בוחר את זה, את הממתק הזה. מה זה? לא רואים. אלה כולם. די. לא, אבל רגע, מה? שנייה. אם אתם רואים... תעיף את האבקת הזאת. אם אתם רואים, תעשו לייק לסרטון. לא. בוא נגיע הם לא רואים. 100 לייקים בסרטון הזה. זה הצבע של הממתק, כאילו. בוא נגיע לך. כתום כזה. זה פתוח, זה נראה כמו עגול. אוי, אבי. זה כבר היה פתוח. זה כמו הנה, תסתכלו ככה זה סוכרזית אדומה. זה פתוח. מה הקשר סוכרזית? הנה! זה אותו אפקט. אתה ממש... אז... קח כמות כזאתי. לא, יותר ככה כזה. גם אני רוצה. נו, באמת. יאללה, זהו. גם אני רוצה, תביאו לי. קח ילד חמוד. אחד. אני אבל עיניי, לא, אחד קמפיין. לא! אבל שוב. זהו. 3, 4 ו... אתה לא יודע מה זה ו? יאכל אחד. וואי, זה ממש טעים. אתה יאכל לאט. טעים, רגיל. לאט. וואלה, טעים. וואלה. תאכל עגול. וואלה. טעים. גלבי. וואלה. טעים. והייתי אני. אוי. יאללה, אני בוחר. קל סנטה קלאוס. סנטה קלאוס הזה. שוקולד. לא, זה לא משוקולד, זה מפטריה. אני לא רוצה. הנה, כפי שאתם זה עשוי מסנטה. מפטריה. תביא לי רק את הראש. ולא שזה סנטה אמיתי או שזה מפטריה. אני לא רוצה, תביאו לי את הכל. אני לא רוצה, תביאו לי את הכל. אני לא רוצה להרוס אותו, חמוד. אני רוצה את הראש. אל תביא לי הרבה. הראש שלי, מה? תביא לי כזה זרים. יש! זה נראה כמו תחת. תקבל את הבטן. אתה יכול להביא לי כזה דבר? לא! איפה השוקולד? אבל יש שוקולד. רגליים על הרצפה. כך. אוי, לא. זה סטייק. מהז'ורנל. אוקיי, אז 3, 4 ו... שוקולד. עכשיו אני בוחר. לא, אתה לא. בחרת לי כבר איזה 5 פעמים. בחרתי 2. בחרתי 1. זה סתם שוקולד. אני בוחר, כי אני בחרתי. אתם יכולים לבחור את זה? לא, אני בוחר. זה גם בסוף. אני בוחר. אני בוחר אבל. יש עכשיו את זה, את זה. אוי, גם סוכר. אני יודע מה זה הכי טעים פה. מה זה? זה עוגיות. נו יאללה, מי בוחר? אני! זה. נו אז יאללה. זה עוגיות. מי? כל השילובים של הממתקים זה לא מסתדר טוב. כן. מי צריך להקיא? אני לא. אתם רוצים לעשות הפסקת הקאה? כן. לא. לא. אוקיי. ואז נצלם אתכם גם מקיאים. כל הממתקים ביחד, זה לא הולך טוב בפה. 2. גם על... 3. אל תנסו את זה בבית. תנסו את זה בבית, לנסות, רק בממתקים תמיסו את כולם ביחד. אם אתם
אני אבחור. את אלה? בואנה, זה היה בחירה. סבבה, את אלה אנחנו לא אוכלים. וואי, לא, תואמים את זה. אנחנו לא תואמים. אבל יש מצב שזה... בא לי כבר לקרוא את זה. לא, זה מריר, אני מריח את זה. 3, 4... די, יום. 3, 4 ו... לא אכלנו את זה כבר? וואי. זה לא טעים לי. אבל לא בא לי שוקולד מריר. זה מריר מדי. איפה יגבר? בקבוק כזה. אתה יכול גם לפתוח לנו? תביא. 1. 2. זה ג'לי כזה. זה נכון, יש את האתגר סוכריות? זה אתגר הסוכריות המנגילות. אבל למה? לא יודע. אני צעקה. זה טעם של לימון בטוח. דווקא זה לזלת. אוקיי. 3, 4 ו... לזלת. גם מהמצפה ולא טעים. וואי. חוק הכמה שלוש. וואי, זה הלימון זה ננה הזה. כזה. לא, זה ננה כזה. חוק חתירי. אני אומרת זה טעם לימונדה. זה טעים אבל מגעיל. לא, מגעיל זה בגלל שכל הממתקים ביחד, זה לא. סול. אבל טעים בגלל שזה טעים. אנחנו לא אוכלים את זה. בוא נראה את זה. לא. מה שאכלנו מקודם, זה דווקא תפתיע. פחות. גם התמונות של זה מטרידות. מה זה? לא הראיתם מה זה. זה ועוד פעם. נו, צחקו, אז למה פתחת? תסתכלו את התמונות האלה. עמי, תסתכל. זה המדבקות. וואי, הולך להיות... זה נראה לי יותר טעים. הנה, תסתכלו. נו, זה כבר עשינו כזה, לא? אוי, זה התמונות. כן, זה כמעט אותו דבר. איפה זה? איפה הסוד? אוקיי, כל אחד מקבל אחד. כבר חצי שעה. אני לא רוצה לאכול את אז חברים, זה 3 הממתקים האחרונים. זה וזה. אז נעשה את זה קצת מהר. אז יאללה, קחו. זה לא נפתח לי. בטוח זה פעם. וואי, זה לא הכי טעים בעולם. וואי, יש לי טעם של קולה. 3. איך פותחים את זה? טוב, וואי, זה ממש טעים. אוקיי. זה טעם ענבים. יש לי טעם קולה. שלי טעם לימון. שלי יש טעם לי טעם קולה. פשוט. מה זה שלי בפנים? טעם לימון. סוכריות קצת? סוכריות כאלה קטנות. לא, יש להם. כל אחד מביא לא, כל אחד. בסוגים שונים. לא, כל אחד לוקח את כל החבורה. וזה מה שזה. אוקיי. אוקיי. 3. כל אחד לוקח מהאחרים. וואי, זה חטאים. תביא. תביא לי. לי ולסון יש אותו דבר. סול כך. 1, 2. עמי, תביא לי את שלך. לא, ככה. זה של לוי. 3. לא. אוקיי, קח תביא את לי. תביא לי. סול אני כך. פשוט לוקח את הכל ואוכל. תביא לי. לא. כך. לא, תביא לי. הן קופצות כזה. כן. אוי, זה... אז 3, 4 ו... אכלנו את זה כבר. עמי, לא קיבלתי. שלי הכי טעים. לא. יש פה עוד טעם. אני מרגיש קצב וואי. בפה. כן, גם לי יש קטן בפה. רגע, טוב. נראה לי שזה של אורו של לוי. זה טעם אחר. בא לי גם. תביא לי גם. וואי, תביא לי גם. יואו, איזה שמן. יאללה. טוב, שלא תיגמר הסוללה, תעבור לנו. יאללה. אוקיי. אנחנו עוברים אחד. אוקיי, זה הממתק השלום. זה לא טעים. תביא. תביא שנייה אחורה. מה עשו? מה? זה האייקון של הנשיקה מזה. אז מסטיקים בפרצופים. 3, 4 ו... לא להעיף. אוקיי, המשכתי. או, חשוב אותך. ראית טעם את של זה? לימון. טוב, נעבור, זה אין זמן. סתם, רק לימון. טוב, לא למצלמה. טוב, זה צריך לחתוך לא חתכים את זה בעריכה. לא, חברים, אנחנו לא מקיאים במצלמה, זה לא עובד ככה. יאללה, אמיתי וזה, תלכו את זה. טוב.
אבל לא בא לי כאן גם אור, גם אתה הוצאת את זה? מה? הוצאת את המסטיק? מה? את המסטיק הוצאת? אז זה כאילו... המסטיק שלו. נכון, יש את אתגר הסוכריות המגעילות? מה? זה זה? לא, זה לא. זה כמו... זה כאילו כמו האתגר. זה מאותה חברה. בואו אני אקריא לכם את הצמים. תכלת זה בלוברי, סודה, בגלל הזה של לוי. לימון, דובדבנים, זה הטעמים אז זה כאילו... בלקברי. זה ממתקים טעימים מגעילים. לא. זה כמו אתגר הסוכריות המגעילות. אז זה אתגר הסוכריות המגעילות, אתגר הסוכריות הטעימות. זה לי טעים. כן, טעים. מה יצא לי? מה יצא לי? זה טעים רק. איפה השקית? עכשיו זה כבר לא טעים. תביא שנייה את השקית. יש לך שקית, נו? מה? זה צבעים, אולי... אז חברים, זה כל הסרטון. תשאירו לייק, תשאירו טאב. תעניקו את הפעמון שתהיו מעודכנים בסרטונים, ויאללה ביי. ויאללה, ביי.